אנחנו רואים את הסדרה ואני לא יודעת לסוף את השבוע מאוד. כל הכבוד לנתי. עשינו ריקוד. ריקוד מודרני. יפה. תודה רבה. כל הכבוד. בואו נראה עכשיו מה עשינו. ביי ביי. זהו. נו נו. קדימה בואו נרקוד. עזבי. בואו נרקוד. לא, לא. עוד רחוק. עוד רחוק.
אוקיי, זהו. עכשיו אני בחר. ככה. Do you think I'm helpless? My algebra going to call you every time. Do you think I'm calling? Do you think I'm calling out your name every night? Girl, I've fallen for you. Watch yourself. הנה, תראו. רואים? יאה. בוא עכשיו את נאצ'י ביי, איפה את רצה? נאצ'י, זהו, נתי, את בחרת את השיר ואני לא רואים שאת רוקדת עם השיר שבחרת. רואים משהו? זה הריקוד שלך, נתי? נו בואי, נתי, בואי, שלושתם, שלושתכם ביחד, שלושתם ביחד, בואי. נו, יער גם בפנים, כנס. יפה.